אז אני אריאל, היום אני עובד, שומעים אותי? מעולה, טוב, אני צריך לתרגל לעמוד ככה. אז אני אריאל, וכיף להיות פה בכנס של OpenShift Common, זה נחמד גם בארץ, גם בישראל, גם בעברית. זה מאוד נחמד, אני עובד בסיסקו בחטיבת החדשנות ואינוביישן, והגענו לשם בעקבות הרכישה של PortShift, ופורטשיפט עבדנו באמת על Cloud Native Security, ואיך עושים דברים בקלאוד, ועושים אותם, כולם דיברו פה על אוטומציה, ולהצים את אנשי הדב-אופס המפתחים, וזה בדיוק מה שאני רוצה להראות לכם, איך עושים את זה, ואיך עושים את זה בצורה נחמדה, וקלה, לא משהו שמחיב. אז שומעים אותי, נכון? אין בעיה. מעולה, יופי, אחלה. אז בואו נדבר, תראו, אני חושב שהיום נגיד בחינת העולמות של, נקרא לזה אבטחת מידע, אז לא ספק, עולמות של הקונטיינרים, או עולמות של מייקרו סרוויסס, עולמות עננים, מציבים אתגר גדול מאוד. למה האתגר הוא גדול מאוד? כי המון דברים משתנים, יש היום המון חזיתות, המון דברים שפתוחים, ההתקפות הן אותן התקפות, רק משטח התקיפה מאוד מאוד גדל. זאת אומרת, יש היום המון מקומות להגיע. אם פעם, נגיד, הייתי יכול לעשות הכל בתוך העולם הפרטי שלי, ונגיד לעשות מה שבא לי, אז פה זה הרבה יותר מסובך עכשיו, כי יש מיליון דברים שיכולים להפתיע אותי. זאת אומרת, זה גם המפתח עצמו, וגם החבילות, ואני בונה אותם, ולוקח dependencies, נגיד, ממקום מסוים, ודוחף את זה לרג'יסטרי, וברג'יסטרי אפשר לשים את זה. ועכשיו אני רץ בתוך, נקרא לזה, הקלאסטר, ואני בכלל משתמש לא רק בקומפיוט נוד, אלא גם משתמש בכל מיני סמט, כל מיני בסים, וכל מיני סטרימינג אפליקיישן, קפקה למשל, ואז כל המידע יושב שם, וגם זה דבר שאפשר לדחוף אותו, ואני בכלל יכול להגיע ממיליון, מיליון, מיליון כיוונים שונים, וזה נכון שכל יחידה אחת היא יחידה קטנה, ואם פרצתי אליה, אז לא קרה משהו נורא והיום, שאף אחד לא ישמע אותי, אבל בסוף אני יכול להגיע משם לכל מיני מקומות, יכול להגיע לכל מיני דברים, שאז זה כבר כן נורא והיום, ואז זה בהחלט מפחיד. אז כשאנחנו עוברים למייקרו סרוויסס, מצד אחד, היחידות הקטנות, המידע הוא קטן, זה דברים שמתחלפים. מצד שני, זה המון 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 דברים או אלמנטים חדשים שצריך להגן עליהם, והכלים הקלאסיים לא באמת יודעים לאכול אותם, לא יודעים להקל אותם, ולכן יש לנו פה אתגרים. אז מה המחשבה הראשונה שעולה לכם בראש? זה, אומייגאד, מה עושים, נכון? כאילו, הגענו לג'ונגל, מה עכשיו עושים? שמישהו יעזור לי. עכשיו, כדי שזה לא יהיה נגיד סתם משעמם, אז בואו נסתכל על הסטטיסטיקה. נניח, מה באמת קורה, כאילו? ואז באמת, זה נקרא הטרנדים של 2021, אבל זה רק ריפורט שצא לא מזמן, לפני כמה שבועות, זה הריפורט הכי עדכני שמצאתי. זה חברה שנקראת סיסדיג, לא יודע אם מישהו מכיר אותם, באמת מסו כל מיני סטטיסטיקות על שימוש או בעיות אבטחה שאפשר למצוא בקלאוד, בקונטיינרים וכו' וכו'. אז כמו שאתם רואים, כאילו, מלא קונטיינרים רצים עם חולשות ברמה גבוהה או קריטית. בכאלה יש כאלה שיש להם של, ואז תחשבו מה קורה למישהו שמצליח לפרוץ לתוך כזה קונטיינר. הרבה מאוד רצים כמו רוט. זאת אומרת, גם אם נגיד פרצתי ויש לי הקונטיינר קטן, אבל אני מרץ כמו רוט על המכונה, אז אני יכול לתת כל הקונטיינרים של המכונה, אני יכול לקבל את ה-host PID, אני יכול לעשות מלא דברים, ובכלל להגיע משם להרבה מקומות בתוך הקלאסטר עם הרשאות מאוד חמורות. אז למעשה, כאילו, זה נכון שאנחנו רצים בזה, אבל המצב הטבעי, נקרא לו, זה הזנחה טבעית. זאת אומרת, המצב הוא בעייתי. עכשיו, אז זה נקרא לזה, כאילו ככה, אתם יודעים, באופן רגיל. עכשיו, היתרון של כל מי שיושב באולם הזה ומשתמש ב-OpenShift, זה כמובן ש-OpenShift עושה המון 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 דברים והמון קונפיגורציה, אתה לא יכול לרוץ כמו רוט ב-OpenShift, ואתה בטח סורק את כל האימג'ס שלך עם קלאר, ואתה מקבל את כל האינפורמציה, ואז לכאורה כל מה שמציג לכם פה על המצב של הקונטיינרים, לא רלוונטי לכם, כי אתם הרבה יותר מתקדמים, אתם משתמשים בסקיורטי הרבה יותר טוב, הלכתם צעד קדימה. ואז בעצם אנחנו מגיעים לנושא של ההרצאה שלי, אז אני מקווה שכל אלה שלא השתממו נשארו איתי עדיין, ואני רוצה לדבר על איך לוקחים את מה שיש ב-OpenShift, ולוקחים אותו צד אחד קדימה, עושים משהו שהוא עוד יותר מובטח, עוד יותר פתוח, ובעצם נקרא לזה סוגרים את הג'ונגל הזה שאיתו פתחנו. אז אם אנחנו רוצים לדבר על איך אנחנו עושים את זה, ואיך באמת לוקחים את OpenShift to the next level, אז בואו נדבר על כמה דברים נחמדים. מי פה מכיר את Service Mesh? איסטיו? יופי, מעולה, כמה?
נהדר, זהו, זה הכל, אף אחד לא שכולם עייפים כבר אחרי הצהריים, שעה מאוחרת. תודה רבה. תודה רבה לאנשי רדת, מעולה. אז כמו שאתם יודעים, איסטיו וסרוויס משום זה חלק מרדת, כבר מתי כבר מ-2019, זה חלק מרדת, למרות שמני הבטיח לי שעכשיו זה כבר ממש בפרודקשן במלא מקומות. עכשיו, תגידו, מה אכפת לי? אז בעצם מה שסרוויס משנותן, אנחנו נותן המון המון הבטחה בקלות, המון דברים שמאוד מסובכים. קחו מה שאני אגיד, הנושא של אינקריפשן, כן? אני למשל רוצה, אתם מדברים הרבה בעולם על זירו טראס, ואנחנו לפעמים לא יכולים לסמוך על אף אחד, אני רוצה לצפין את העבורה של האפליקציות שלי, כי אני אף פעם הרי לא יודע מי יושב באמצע ומי מאזין להם, נכון? אז סתם, נגיד דברים כאלה כמו אינקריפשן פעם, הייתם צריכים להכניס את זה ספרייה מסוימת לתוך הקוד שלכם, ואז שם סרטיפיקט, ואתם רוצים להחליף אותו ולהדכן אותו, וזה הכל היה הכל מההתחלה ומסובך. והיום בקליק, בפקודה אחת, בפוליסי אחד, אתה יכול לצפין סרוויס, אתה יכול לצפין ניימספייס, אתה מצפין הכל ואתה לא מתאמץ, כי איסטי עושה את כל עבודה, הוא מביא את הסרטיפיקט, והוא מייצר אותו ומחליף אותו ומעדכן אותו, ואפילו אנחנו יודעים לחבר את זה ל-PKI, כי אם אתה באמת רוצה שזה חתום על ידי אותו רוט CA וכו'. בקיצור, החיים נהיו הרבה יותר קלים באזורים האלה. זו דוגמה אחת. למשל, אתם מאוד מאוד רוצים לעשות, נגיד, נקרא לזה מייקרו סגמנטיישן, ואתם רוצים להחליט על איזה סוג של אולי סגמנטציה, אתם רוצים לעשות את זה בלייר 7. למה בלייר 7? אז יש כל מיני דוגמאות. נניח, למשל, יש איזה URL מסוימים, או פסים מסוימים, או סרוויסים מסוימים שאתם רוצים להגביל אותם. אני אגיד, זו דוגמה קלה. אבל בוא נדבר דוגמאות יותר מורכבות. למשל, אתם משתמשים בסטרימזי קפקא, למשל, נכון? עכשיו, אחד האתגרים בלשמש בקפקא זה שכל המנגנון של ה-access control בנוי על אותנטיקציה, אבל אותנטיקציה לא תמיד היא בטוחה, כי תמיד הוא לא מזהה את ה-service account, ואז כולם בעצם מזדהים בעצם כמו אותו user, user 0, לא יודע מה לעשות עם זה, ואז בעצם כולם יכולים לעשות הכל. ולמשל, מה שאיסטיו מאפשר לך זה להשתמש בכל מיני פילטרים, להשתמש ב-Web Assembly ולכתוב פילטרים. אנחנו משל כתבנו פילטר לקפקא, שזה באמת לעשות לכל, לאפשר לעשות כזה ממש גרנולר access control ולהחליט מה אתה רוצה לעשות בכל ברוקר, לעשות לו publish, subscribe. זה דרך מאוד נוחה, למשל, נגיד, להדביק מישהו ב-ransomware, דרך שימוש בקפקא, אבל דרך מאוד נוחה גם להחליט איך אתה עושה לזה נטורק או access control גרנולר. באמצעות השימוש ב-Envoy למשל. אז אלה דברים שאיסטיו עוזר מאוד, ונושא שהרבה מדברים עליו שזה מולטי-קלאוד קומיוניקיישן. מה קורה למשל? שיש לכם כמה קלאודים, אתם רוצים להעביר משהו מפה לפה ורוצים לדעת איך זה עובר, באמת אנחנו פיתחנו מנגנון כזה שיודע להשתמש גם ב-OpenShift וגם לערוץ בענן ועושה מולטי-קלאסטר ויודע לסנכרן את כל אחד על הסרוויסס בלי שתצטרכו לעשות להם איזה אקספוז'ר, ובאמת יוצר איזה מין distributed VPN כזה, שמאפשר לכולם דבר מכולם, בלי שהם כולם יהיו חשופים לעולם החיצון. אז זו דוגמה פשוטה למשהו שקיים, ויכול ממש בקלות להעלות את רמת ההבטחה שלך. עוד דבר קטן, מאוד מעניין, דיברו הרבה על המפתחים, ורוצים שהמפתחים יעשו דברים. Policy as a code, לאפשר לא רק להרים תשתיות באמצעות קוד, אלא גם לכתוב policies. אז כולם מכירים OPA ומכירים רגו, אבל למה לא להשתמש ב-CRDs? למה לא להשתמש ב-HCL בטרפורם? ואז בעצם לעשות הכל, לאפשר למפתחים גם לכתוב את האפליקציה, גם לכתוב את הפוליסי, ושאתה עושה, אם אתה משתמש ב-GitOps, או אתה משתמש ב-Tekton, אתה רוצה לעשות איזה סינק, אתה בעצם מסכן, לא צריך להיכנס ל-UI, לא צריך להיכנס ל-GUI, אתה מסכן את האפליקציה עם הסקיוריטי שלה. זה עוד דבר כמובן שאפשר לעשות ב-OpenShift, אפשר לעשות בצורה ממש קלה, להשתמש ב-Tekton או בכל CD שאתם משתמשים, ובאמת לדעת לעשות סקיוריטי שמותם לאפליקציה עצמה. עוד נושא מאוד מעניין שאני רוצה לגעת בו לפני שאני מסיים, זה כמובן העולם של Software Supply Chain. כולם שומעים על Software Supply Chain, כולם שומעים על SolarWinds, נכון, משתמשים בקוד, משתמשים בחבילות, מי שפה, יש פה מישהו פה שהוא לא מהצבא או שירות הביטחון? מעולה. אז כאלה שיודעים שיש גם דברים כאלה שנקראים Open Source וכל מיני ספריות חיצוניות ודברים כאלה, ואז באמת אתה רוצה, תגידו, מאיפה זה הגיע? מי השתמש בזה? מי האחרון שעשה את זה? אתה רוצה אולי לחתום את זה? והיום יש המון מודעות לעולמות האלה של ה-supply chain, מאיפה הגיע, מה הגיע, איך אני יכול לוודא שבעצם מה שהשתמשתי, זה הדבר האמיתי, אף אחד לא שינה ולא יתקן אותו. ואז אני רוצה מצד אחד לחתום אותו קריפטוגרפית בזמן שהוא עובר בפייפליין, ואתה רוצה לחתום את זה בלי לשים את החול עם פאבליק ופייבט, כי מוהם אתה רוצה גם להשתמש רק בזהות של המשתמש, אתה רוצה לעשות את זה קילס,
ואז גם אני רוצה לדעת שכשאני מתקין את זה באופן שיפט, יש לי איזה ולידציה ואני יכול לוודא שבאמת רק דברים חתומים נכנסו אליי לקלאסטר. אז יש המון דברים שהיום אופן שיפט מאפשרת, יש המון דברים שאפשר יחסית בקלות להוסיף, וכמובן מה שכיף באופן שיפט שזה הכל סביבה פתוחה, פתוחה למשתמשים, פתוחה לשותפים, והכל מגיע בהתקנה של אופרטור, נעשה יחסית בקלות, אז זה על רגל אחת. תודה רבה, מקווה שהיה מעניין.